לכולם, הפעם אני רוצה לדבר ולתת נקודת מבט מעניינת על הנושא של הזיכרון האנושי. וזה מתחבר לעניין של הסיבה והתוצאה שדיברנו עליו כבר הפעם, אני אסביר את העניין. מהו בעצם הזיכרון האנושי? לדוגמה, בן אדם יודע שאתמול קרה משהו. עכשיו, האדם בטוח שאתמול הדבר הזה קרה, האדם מוכן להישבע שהוא ראה את הדבר הזה קורה. עכשיו, האדם יוצא מנקודת הנחה, שמבחינה אובייקטיבית, מה שהוא זוכר שקרה, באמת קרה. ונלך מכיוון יותר חד. אם עכשיו יעמדו קבוצה של מיליון אנשים, וכולם זוכרים שהדבר הזה קרה אתמול, אז כולם מניחים, אם אנחנו זוכרים שהדבר הזה קרה אתמול, אז כנראה שהוא קרה אתמול. ואנשים בטוחים שמה שהם זוכרים, שהדבר הזה אכן קרה. אבל אם אנחנו לצורך העניין, נגיד, ניקח איזה אירוע שקרה בעבר, ונשאל את השאלה, מי אמר שהאירוע הזה קרה בעבר? אולי האירוע הזה לא קרה בעבר? ישר הבן אדם יבוא ויגיד, כל אחד ואחד שינסה להיזכר באיזה משהו שהוא יודע שבטוח קרה. לדוגמה, הוא יודע שפעם הוא היה שנה אחת פחות, הוא יודע שהוא נולד, הוא יודע איפה הוא גר. כל אחד ואחת מהידיעות של האדם, של דברים שהוא זוכר מהעבר. האדם זוכר שהוא התחיל לשמוע את ההרצאה הזאת, כל דבר ודבר. ואדם צריך לשאול את עצמו, מי אמר שהדבר הזה קרה? האם אתה מסוגל להוכיח שהדבר הזה אכן קרה בעבר? האם יש לך איזו הוכחה מוחלטת? וכמובן שאני לא מדבר פה על אנשים שבא להם להגיד, כן, אבל זה מה שאני מרגיש, מה אתה רוצה? אבל זה מה שאני מרגיש, טוב, אם מבחינתך מה שאתה מרגיש זה מספיק טוב, אז אין נושא לדיון. אבל אם האדם מנסה לחפש את המחויב, האם זה מחויב שמה שאני מרגיש הוא באמת קרה? או שאולי תיאורטית יכול להיות מצב שלמרות שאני מרגיש שזה קרה, אף על פי כן זה לא באמת קרה. למה זה משנה אם זה קרה או לא קרה? מה אכפת לי? עיקר שעכשיו אני חושב שזה קרה, מה זה משנה אם זה קרה או לא? זה כבר שאלה אחרת. אבל בעיקרון, עכשיו אנחנו מנסים לומר, לשאול את השאלה הבאה, האם מה שהאדם זוכר שקרה, האם מחויב שהדבר הזה קרה, כן או לא? ומי שיתבונן לעניין לעומקו, יראה את הדבר הבא. נגיד שנשאל, אוקיי, מי אמר שהדבר הזה קרה? כי אני זוכר שהוא קרה, אוקיי, ואולי אתה טועה, לא יכול להיות שכולם טועים. נניח שלא כולם טועים. עכשיו נשאל שאלה. איך אתה מסוגל להוכיח שהדבר הקודם קרה? אתה אומר, כי עכשיו אני זוכר אותו. עכשיו אני זוכר שזה קרה אתמול. עכשיו מי שתבונה נראה שבעצם כאשר הוא אומר שדבר כלשהו קרה, הוא בעצם מדבר על משהו שקורה ברגע הזה. מה זאת אומרת? כאשר האדם אומר, אתמול עשיתי את הדבר הזה והזה, הוא לא מדבר על מה שקרה אתמול, הוא מדבר על מה שקורה כרגע. הוא בעצם אומר לך, תדע לך שברגע הזה אני חווה חוויה מסוימת, אני רואה מולי, בעיני השכל שלי, אני רואה תמונה מסוימת, ואני חווה אותה יחס לאתמול. לדוגמה, נגיד שהאדם ייקח דבר שקרה אתמול, ודבר שקרה לפני שבוע, ודבר שקרה לפני שנה. במוח של האדם, התמונות האלה זה רק תמונות. תנסה להיזכר במשהו שקרה לך לפני שנה. תנסה להיזכר במשהו שקרה לך לפני 10 שנים. תנסה להיזכר מה שקרה לך לפני דקה. בפועל זה רק תמונות. זה תמונה, זה תמונה כזאת, וזה תמונה כזאת, וזה תמונה כזאת. אז איך אתה יודע שהדבר הזה קרה לפני שנה, והדבר הזה קרה לפני שבוע, וזה קרה לפני 20 שנה? איך אתה יודע? כי אתה מרגיש תחושה מסוימת ביחס לתמונה. זאת אומרת, שכל מה שנדמה לך שקרה בעבר, זה לא יותר מאשר תמונה שיש לך כרגע בראש, ולתמונה הזאת אתה מייחס תאריך זמן מסוים. לדוגמה, שכל אחד ואחד ידמיין משהו שיקרה בעוד שבוע. עכשיו נשאל שאלה, האם, עכשיו תנסה לחשוב על משהו שקרה לפני שבוע, או כדי שנקצין את זה יותר, שבן אדם ידמיין משהו שאולי יקרה בעוד 20 שנה, ושאדם עכשיו ידמיין משהו שקרה לפני 20 שנה. עכשיו נשאל, איך אתה יודע שהדבר הזה קרה והדבר הזה לא קרה? הרי במוח, הרי שתיהם זה תמונות. זה תמונה של משהו שיקרה, וזה תמונה שלך זקן, וזה תמונה שלך צעיר. איך אתה יודע שהדבר הזה קרה והדבר הזה לא קרה? בן אדם, אז מה התשובה לשאלה הזאת? אתה אומר, לא, כי את זה אני מרגיש. התמונה הזאת, כשהיא רצה לי בראש, אני מרגיש שהיא קרתה, אני מרגיש שהיא קיימת, שהיא קייתה קיימת בעבר. והתמונה השנייה של מה שאני חושב שאולי יקרה בעתיד, אני לא חווה שהיא קיימת. זאת אומרת בעצם שההבדל בין העבר, בין העתיד לבין העבר, זה לא יותר מאשר ברמת התחושה
שהאדם מייחס לתמונה שיש לו בראש. אותו דבר לגבי הזמנים השונים. בן אדם שזוכר משהו שקרה לו לפני שבוע או לפני שנה או לפני 20 שנה, זה לא יותר מאשר תחושה שיש לו לגבי תמונה שיש לו כרגע בראש. מה שזה בעצם אומר, שכאשר האדם מספר למישהו אחר או מספר לעצמו שהוא מנסה להיזכר, אתה יודע, אני זוכר שקרה דבר הזה והזה, בעצם הוא לא מדבר על מה שקרה, הוא מדבר על מה שקורה. הוא בעצם אומר שכרגע הוא חווה תמונה מסוימת, והוא חווה אותה בזמן עבר. הוא חווה אותה, כי הרי זמן זה לא יותר מאשר תחושה. ילדים קטנים לדוגמה, הם לא יודעים להבדיל, או הם יודעים להבדיל פחות טוב בין משהו שקרה לפני שבוע לבין משהו שקרה לפני שבועיים לבין משהו שקרה לפני חודש. אין להם את הפרספקטיבות של הזמן. וגם אצל בני אדם מבוגרים, הרבה פעמים האדם מאבד את תחושת הזמן, והוא כבר לא זוכר, רגע, הדבר הזה קרה לפני שנה או קרה לפני 10 שנים או קרה אתמול. הוא לא זוכר. לפעמים יש גם מצבים כאלה שאדם לא זוכר מתי הדבר הזה קרה. מה שאני בעצם בא להגיד, שכל תחושת הזמן, כל העניין של התחושה, זה בעצם יש לאדם מלא תחושות בראש, מלא תמונות בראש, ולגבי דבר אחד הוא מרגיש דבר אחד, ולגבי דבר אחר הוא מרגיש דבר אחר. וזה בעצם אומר, קודם כל מה הבנו, שכאשר האדם אומר, אני זוכר שהדבר הזה קרה, או כאשר האדם אומר, אני מוכן, אני שווה שהדבר הזה קרה, בעצם אתה לא מדבר על מה שקרה, אתה מדבר על מה שכרגע אתה חווה שקרה. זאת אומרת, אתה לא, כשאדם אומר, אני נשבע אשר הייתי את האדם הזה עושה ככה וככה, אתה לא מדבר על משהו שקרה, אתה מדבר על מה שכרגע נדמה לך שקרה בעבר, או על התחושה שלך כרגע ופרספקטיבה שיש לה בעבר. אבל כל העבר כולו, כולל כל העבר כולו, קיים ברגע הזה של המציאות. כל מה שהאדם יודע שקרה, כל הדברים האלה קיימים ברגע הזה. כי יש דברים לדוגמה שקרו שאתה שוכח, שאתה לא יודע שקרו, ויש דברים שיכול להיות שהם לא קרו, שרק נדמה לך שקרו. וכל אחד יודע שאם עכשיו, שלדוגמה אפילו בהיפנוזה, יש אנשים שמשחזרים דברים שלא קרו, כי היה נדמה לו שזה קרה, אבל זה לא באמת קרה. מה שאני בעצם בא לומר, שהזיכרון של האדם בהווה לגבי מה שקרה לו בעבר, הוא לא באמת מייצג את מה שקרה בעבר מבחינה אובייקטיבית, אלא הוא מייצג את מה שכרגע ברמה סובייקטיבית נדמה לך שקרה ברגע הקודם. וזה בעצם אומר שכל הזיכרונות של האדם לגבי העבר הם לא מחויבי המציאות, הם רק אפשרי המציאות. כי מצד האמת אובייקטיבית, מי שרוצה את האמת אובייקטיבית, מאוד יכול להיות שכל מה שנדמה לך ברגע הזה זה משהו שרק נדמה לך ברגע הזה, למרות שאין לו קשר מבחינת מחויבות לרגע הקודם. זאת אומרת, זה שכרגע אתה זוכר שמשהו קרה ברגע הקודם, זה לא מחויב המציאות שהוא באמת קרה, זה רק אפשרי המציאות. ועכשיו אני אגיד יותר מזה, כרגע אתה אולי יכול להוכיח שאתה זוכר את מה שקרה, אבל זה עדיין לא מחייב, זה עדיין אבל לא מחייב שהדבר הזה באמת קרה. ועכשיו אני אלך ואתן עוד איזה נקודה מסוימת להתבוננות, והיא שמצד האמת, כשאדם אומר אני זוכר שקרה משהו, הוא בעצם אומר פה עוד אמירה. הוא אומר אני זוכר שהדבר הזה קרה והדבר אחר לא קרה. לדוגמה, אם הוא אומר אני זוכר שאתמול הייתי בירושלים, זאת אומרת שבעצם הוא אומר אני זוכר שאתמול לא הייתי בחיפה. אבל האם תיאורטית יכול להיות שאתמול היית גם בחיפה ובו זמנית גם היית בירושלים, אבל התודעה שלך חוותה רק את אחת מהאפשרויות, וכרגע אתה רק זוכר את אחת מאפשרות שהתודעה שלך חוותה? אולי בכלל אתמול היית בו זמנית בשני מקומות, ואתה רק לא מודע לכמות האפשרות, לכמות הדברים האלה שקרו. שזה גם כן עוד נקודת מבט לגבי זה, שבעצם יכול להיות שכל האפשרויות כולן קיימות כל הזמן, ובעצם כל מה שנדמה לך שקרה באמת קרה, אבל לא רק הוא קרה, כי קרו עוד דברים. ובכל מכן נסכם, האדם צריך לנסות להתבונן בעין אמיתית ולנסות להבין. ומי שיתבונן יגלה שכל רגע של מציאות זה רגע חדש, כי כל העבר, מה שנדמה לך שקרה, ונוסיף לזה גם את העתיד, כל תחושת הזמן של העתיד, גם היא דבר שנוצר ברגע הזה. כי עבר ועתיד זה רק תחושה. יכולה להיות תודעה שאין לה עתיד, שאין לה תחושת עתיד. יכולה להיות תודעה שאין לה תחושת עבר. והתודעה קיימת ברגע הזה של ההווה, ולכן גם העתיד וגם העבר, שניהם נוצרים ברגע הזה של ההווה. והאדם יתבונן בדברים האלה, ובסופו של דבר הוא יבין את מהות הזמן באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של זיכרונות עתידיים טובים בהווה.